שלום לכולם. אני אנסה ב3-4 דקות לסכם את החוויה שלי כאן באקדמיה במעלה. אני חושב שיש במסר. הגעתי למרכז לימודים אקדמיים באור יהודה בגיל 30, עם חוויות שליליות מלימודיי בבית הספר התיכון. מקצועות רבים שלא התאימו לעולמי, חוסר עניין, וכתוצאה מכך גם כישלונות ופגיעה בדימוי העצמי. בבגרותי חשתי שאני זקוק לתואר אקדמי על מנת להגיע למקומות גבוהים יותר. אז הייתי צריך לעבור תהליך ארוך של החזרת האמונה בעצמי וביכולת ללמוד ולהירשם ללימודי התואר הראשון למרות החששות הרבים. מאז עברו 3 שנים. התחושה שונה לחלוטין. הלימודים עומדים היום בראש סדר העדיפויות שלי. אני שואל את עצמי מהו התהליך שעבר עליי כאן במכללה. מה כל כך עניין וסקרן אותי? מה היה כאן שונה מהזיכרונות הקודמים מלימודיי? יש לכך מספר תשובות. החשובה בהן היא ההתעסקות האמיצה עם שאלות קשות בנושא החברה הקשים ביותר, הרגישים ביותר. כאלה שנשאלו בכיתה ללא חשש מדיון אמיץ ונוקב. שאלות אלה מלוות אותי יום-יום גם מעבר לימי הלימוד באקדמיה. שאלות אלה בעיניי חשובות יותר מכל התשובות האפשריות להן. מחשבות שהיו רדומות אצלי הוחלפו במחשבות אקטיביות, כאלה שהולכות איתך הביתה אחרי השיעור, מעוררות רצון לחלוק את הידע, התעוררו אצלי מחשבות חדשות. אז מה הן אותן שאלות קשות ואמיצות? שאלות כגון מי הם אותם אנשים בתחתית החברה ואיך נדחקו לשם? מי הם אותם אזרחים סוג ב' בתוכנו? האם יש מקום לפחד הקיומי שלנו ואת מי הוא משרת? מי הם מבקשי המקלט בישראל ולמה היכולת להסתכל ביניהם ולזהות את הריבוד הקשה בחברה היא מתנה יקרה? בנסיעה פעמיים בשבוע לאחר הלימודים בדרכי לביתי בשכונת פלורנטין בדרום תל אביב יש רגע שלי נחת במושגים של דיוי. במעבר, בתחנה המרכזית, במקום בו ראיתי קודם, עסקה לגיטימית בין בני אדם, אני מזהה היום בקיומו של סחר בבנות אדם. אני מזהה את יחסי הכוח. רכשתי חשיבה ביקורתית ותמונת העולם שנפתחה לעיניי שונה לחלוטין. חשיבה ביקורתית, מה היא? היא מגלה את מה שנראה נכון כמציאות בעייתית. היא מאפשרת לי להבחין בדמגוגיה והסתה. היא מגלה לי שמאחורי האינפורמציה בערוצי התקשורת הפרטיים יושב מישהו שלא בהכרח משרת את האמת והצדק. היא מלמדת אותי מתי מלחמה היא צודקת ומתי לא. היא מלמדת אותי שחליפה, עניבה ודמוקרטיה הם לא ערובה לצדק, לפעמים הן כיסוי לחוסר צדק ואף גורם מחולל שלו. רעיונות שנראו לי אוטופיים ולא הגיוניים נראים לי פתאום כרעיונות מציאותיים במציאות שבה המוסר והביקורת נשחקו על ידי החברה. מה זה בכלל חינוך? בלימודים שלי כאן נחשפתי לראשונה לקיומן של אלטרנטיבות לחינוך הרגיל. חשיפה זו אפשרה לי לדעת שיש עוד כמה צורות שונות ואחרות לחינוך, חופשיות יותר, כאלה שלימדו אותי שילדים צריכים להתעסק במה שהם אוהבים, לתת ביטוי לדחפים ולצרכים שלהם. ואפילו להוציא אדם שמסוגל לממש את עצמו, להגשים את עצמו. היום בעבודתי כרכז נוער בסיכון, אני מבין שביקורת ואי סביעות רצון מצד תלמידיי הם ביטוי חיובי ולגיטימי להתפתחותם. היום אני מבין שלפעמים צריך פשוט לזוז הצידה, הם יודעות ויודעים מה טוב עבורם. מטרות חינוכיות אחידות לכולם הוחלפו למטרות אישיות, תואמות רצונות, תשוקות וכישורים אישיים. לימוד ידע הוחלף ביחס אישי, רגשי, במטרה ליצור קודם תנאים ללמידה. ניסיונות חוזרים ומייאשים להתאמת הילד לדרישות המסגרת החינוכית דרך לימוד לצייתנות, אותם ניסיונות הגורמים לדיכוי ותסכול הילד הפכו לניסיונות מוצלחים לחופש יצירה ומחשבה. כל אלה ועוד הפכו את לימודיי כאן במעלה לפרקטיים לא במובן הקפיטליסטי של מעמד או יוקרה, אלא פרקטיות במובן של משמעות, רצון אמיתי להיות אדם חושב,
רגיש לסביבתו, ער לסבלו של האחר, אדם שמבקש להגשים את עצמו. אסכם במשפט ואומר מהו לימוד עבורי. איך אני חוויתי את רעיון הלימוד. לימוד אמיתי הוא הכנת הקרקע לצמיחת האדם לקראת התעוררות אמיתית ומרגשת. תודה. כל מי שאי פעם לימד יכול להבין כמה מרגש לשמוע דברים כאלה מסטודנט.